לכל העם, צהריים טובים. תודה רבה שהצטרפתם אלינו. אנחנו נמצאים היום מחוץ לתחנת הרכבת בירושלים, תחנת יצחק נבון, שנפתחה היום לאחר זמן רב, ואיתנו כבר נמצא המרואיין הראשון, עקיבא, מה שלומך? ברוך השם, תודה. יש לך עניבה מאוד מאוד מיוחדת. אני אבקש ממשה הצלם ככה שיצלם לאזרחים שלנו שצופים בנו כעת, ואני רוצה שתוך כדי תספר לנו מה המשמעות. זה אחד מ-20, אני אוהב לעשות את זה צבעוני. כן. לפני שנה וחצי אני התחלתי לכתוב בפייסבוק יום אחד, אני לא יודע למה, איך אני יכול לנסות לעזור לך היום. ועשיתי איך אתה יכול לנסות לעזור לך או לך? כן, כאילו באנגלית. יו באנגלית זה... אז כתבתי את זה יום אחד, ואחרי 4 חודשים שעשיתי את זה, הרבה אנשים מכל העולם באו וביקש ממנו לעשות, מני, לעשות קבוצה בפייסבוק, שהם גם יכולים לעזור. הם לא, כאילו, זה היה קשה להם שרק אני הייתי יכול לעזור. מה היקף הפניות מרגע שכתבת את אותו פוסט בפייסבוק? כמה פנו אליך? בהתחלה זה היה משהו בין, כאילו, זה התחיל בין 2-4 ביום. אחר זמן זה הגיע לבין 7-10 ביום. ואחר כך זה ירד שוב. אז חשבתי, אולי קבוצה בתקופת זה... בתקופת הקורונה זה עלה? עכשיו, בתקופת, אני מדבר על שנה וחצי. בתקופת קורונה, הרבה פחות מהדברים שאני יכול לעשות פיזי, גם אני עוזר פיזי וגם אני עוזר בכל מיני סוגים של ייעוץ. כן, בכל מה שהיה קשור לייעוץ, עלהו בגבוה. ובוא, ספר לנו, מה סגנון הפניות? איזה עזרה אנשים מבקשים לרוב? יש הכל מכל כל. יש כל מיני סוגים של ייעוץ. אני לא לייף קואץ'. יש אנשים שרוצים עזרה בקריירה, בעסקים, בגירושים, ולחפש את הזיווג שלהם. סליחה שאני שואל, אבל מה הידע המקצועי שלך לתת להם עזרה? אני איש, בגלל שאני איש מחירות ואיש שיווק, והמקור שלי בלב זה הוראה, אני מבין אנשים, ואני גם אני מבין אנשים, ואני גם מסתכל על דברים מצד אחר. אז בדרך כלל אני יכול לחשוב על פתרון מצד אחרת, ולפעמים זה, אני לא יכול לעזור, אבל אני יכול לעשות שידוך בין, אני מכיר הרבה אנשים, ובוא נגיד ככה, יש מישהי שעלה מניו זילנד, יהודיה שהייתה צריכה טיפול על סרטן, ולא הייתה אזרח. אז היא הגיעה לישראל בלי לבקש שום דבר מאף אחד, הלכה ישר לבית חולים, והתחילו לשלם על הכרטיס אשראי שלה. אז אחרי זמן... מי שילם על הכרטיס השפעה? היא שילמה, כן, בעצמה. אבל בסוף לא היה. הרב שלה בא אליי, בגלל שהיא באה עם הבן והאחיינית שלה, הוא רוצה שאני אתפל בם, שיחפש להם איפה לישון ואוכל וכו'. אחרי זמן ראינו שהיא לא יכולה להמשיך עם הכרטיס השפעה, אז הייתי צריך לזרז אזרחות בשבילה. אז אני חיפשתי חבר כנסת שעבר... איך קוראים לו? מי זה? שנייה. איזה מפלגה אולי אני אעזור לו? הוא היה כאילו של... הוא היה עם לפיד. בסופו של דבר? כן, אז בסופו של דבר הוא קשר אליי ליצמן. שר הבריאות? זה היה ליפמן, דוב ליפמן. אוקיי. זה שאני פניתי אליו, הוא פנה אליי בסוף. ושר הבריאות בסופו של דבר הסתייע לעזור? אז הוא הביא אליי ליצמן ודרי. וליסמן אמר שהוא לא יכול לעשות שום דבר בגלל שאם עושים את זה לכל בן אדם הרבה אנשים יבואו בלי זה, אבל דרי כאילו בא והביא אותי לאנשהו ש... הצלחתם לעזור לה בסופו של יום. אז כל מיני דברים. אז זה באמת מרגש הסיפור הזה לשמוע שבסופו של יום מפוסט בפייסבוק אנחנו מצליחים לעזור להרבה אזרחים. יש לך כרטיס ביקור גם, נכון? כן, זה הכרטיס ביקור שלי. יפה. אז זה, אני עשיתי את זה כמו איך אני יכול לצאת מכל החינם של המונופול, שאנשים ישמרו את זה וישתמשו. יפה. אז כל הכבוד. תודה. ותודה רבה ששוחחת איתנו. תודה. שיהיה לך המשך יום נעים. גם, תודה שהזמנת אותי, אלה. בשמחה רבה. כל טוב. בשמחה רבה. אז כן, יש עדיין אנשים טובים שעושים מצוות. אפילו באמצעות הפייסבוק, אפשר לכתוב משהו קטן ולגלות שאפשר לעזור ללא מעט אנשים. וכבר אנחנו נמצאים עם האורח הבא,
תחזיק את המיקרופון בבקשה, ובוא תתקרב אליי. צהריים טובים, למי אנחנו אומרים? צהריים טובים, שמי דניאל שביט, יליד ירושלים, שנת 59. אני רוצה להגיד שירושלים היא עיר מיוחדת, עיר נהדרת. ראש העיר של כל הזמן שהיה ראש העיר היה ממש תענוג. ראש העיר היה תענוג, כל אחד בפני עצמו. וזהו, ואני רוצה להגיד שגם כן הכל השתנה יפה, הכל מסודר יפה בירושלים. מה אתה הכי אוהב בירושלים? מה כל כך מיוחד בה? הקניונים סדרו יפה, מאז שהאוטובוסים ירדו, הרכבות נהדר מאוד. אתה חושב על שהיום לאוכלוסייה הצעירה יש מה לחפש בעיר? מבחינת תעסוקה, מבחינת מקומות בילוי, מבחינת להקים משפחה, חינוך ושירותים יש, כאלה? יש להם הרבה בעיר, יש הרבה פאבים והרבה מעדונים ונחמד מאוד. ואני חושב שלגלעים שלנו... אבל מי שרוצה להקים משפחה, לא רק מקומות בילוי, מי שרוצה להקים משפחה, יש טענה היום שהדור הצעיר בירושלים... שעדיף לא ללכת ולחפש לעשות את זה בערים אחרות. אולי ביישובים, אולי ביישובים. אז אולי דווקא כאן ראשי הערים נכשלו ב-20-30 שנה האחרונות? לא, כל אחד משהו בוחר לעצמו, משהו אוהב. אני למשל, יליד מקור ברוך, רחוב רש. אחר כך עברתי לבניין טלוויזיה בשרי ישראל. ואחר כך הלכתי, רכשתי חדר בקריית מנחם. נכנסתי בשכנות, שם הכרתי את רעייתי, התחתנתי, בחדר הזה הבאתי בן בכור. אחר כך ידיד שלי אמר לי, יש לי ברחוב הנורית, 3 חדרים, אם אתה רוצה לקנות, קניתי, לקחתי משכנתה, וברוך השם, השם זיכה אותי לבת וארבעה בנים, ועכשיו הם גדולים, ברוך השם. אני רוצה לשאול אותך עכשיו קצת על שאלות על סדר היום כאן במדינתנו, ארצנו הקטנה והיפה. כן. מה אתה חושב על ההתנהלות של בית המשפט העליון, למשל? התנהלות של בית המשפט העליון? כן. אתה חושב שהוא פוסק בהגינות? הכל, אני חושב שהשופטים לא... הם יודעים את העבודה שלהם. מי שמגיע לו לקבל במבה, יקבל במבה. מי שמגיע לו לקבל במבה, יקבל במבה. ומה עם זה שהם ביטלו חוק, את חוק ההסדרה, ממש לפני כ3 שבועות? חוק שחוקקה אותו הכנסת, הם התערבו וביטלו. האם לדעתך זה לגיטימי שבית משפט מבטל חקיקת חוקים? לא, ממש לא. אז פה אתה כבר פחות חושב שהם פועלים בהגינות. כן. למה? כי יש דברים שהם לא יודעים ויש דברים שהם יודעים. זהו, ככה מה נגיד לכם, אבל אני רוצה להגיד לכם שיש פה איזה ראש ממשלה אחת טוב מאוד, מנהיג טוב, הוא יודע את העבודה, בשביל הביטחון הוא נהדר, אבל... אתה מרוצה מעבודתו של ראש הממשלה. של ראש ממשלה בנימין נתניהו, שמשמעו אותו, משפחתו, רעייתו, שרה בנימין נתניהו, היא אישה טובה מאוד, הוא דוגמן יפה, והוא דוגמני, שתי משהו... דוגמנים. אני בטוח שהם היו שמחים לקבל את המחמאה. הם עושים את השלטון מאוד מאוד יפה. אבל מאז שהם עלו לשלטון, הם אולי לביטחון הם טובים. אבל לעניים, שהיינו מקבלים 2,200 שקל כצוות ילדים, ואיך שהם עלו, קיבלנו 1,300 שקל, זה היה נורא. נורא. יפה. אז דניאל, אנחנו רוצים להגיד לך תודה רבה. תודה רבה ששוחחת איתנו. אני חושב שהוא מתאים לשירים, אבל הביטחון שלו 100%. אין עליו. שרוצים להכניס להם לאויבים, בום בום בום, בלגבקה, זה נהדר. אפשר גם להשתפר גם בדבר הזה. תודה רבה ששוחחת איתנו. תודה רבה, ושיהיה לכם המשך יום נעים. ושיהיה חודש טוב והרבה בריאות, וקיץ בריא. אמן ואמן. אז כן, יש כמובן אנשים שאוהבים את בירתנו וגם אוהבים את ראש ממשלתנו. יש רבים כאלה, וכבר אנחנו רוצים לצרף אלינו את האורחת הבאה. שלום! צהריים טובים למי? צהריים מהממים, נעים מאוד. אני גילה, נסיכת היהלום, מה שלומך? גילה, כמו שמחה. גילה, עם ה', יפה. בדיוק. ובדרכך לאן? לא, את איתי, לא איתו. נכון, אני איתך, כן. בדרכי עכשיו לחברה?
יפה. אז אנחנו ככה עצרנו אותך בדרך, אנחנו מקווים שאת לא מאחרת, אבל בטח היא תסלח. לא, מה פתאום, ירושלים זה הבית שלי, אני שרופה על ירושלים, אין כמו ירושלים. איך עוברת התקופה האחרונה ככה? נגיף הקורונה משפיע עלייך? אני רואה שאת כאן עם מסכה, כל הכבוד. נכון, אני באמת לא כל כך אוהבת המסכה, ואנחנו צריכים לעשות את זה בשביל ככה משרד הבריאות. שאלה מאוד טובה אתה שואל אותי. אני יכולה להגיד שהתקופה הזאת... את מאלה שיצאו לחל"ת או עובדת? לא, אני לא חל"ת, אני עצמאית, אני סטייליסטית ומנטור להתפתחות אישית, וגם אני עובדת ברני לאב, בכיכר המדינה בתל אביב, שמלות קלה וערב, כל מי שמתחתנת, כן, כן. זה המקום. אנחנו פחות יכולים לפרסם, אבל באמת okay, בתור אבל... מאמנת אישית, תור מאמנת אישית. כן. תקופת הקורונה, רק שנייה, היה כן. יותר פניות אלייך? מבחינת עסקים אתה שואל? גם מבחינת אנשים שאולי נקלעו למשברים אישיים והיו צריכים ייעוץ? המון אנשים כן פנו אליי ושאלו אותי באמת מה אפשר לעשות בתקופה הזאת. אני בן אדם שאני רואה את החיים ורוד עם יהלומים. ורוד זה לא רק צבע, זה גישה לחיים. ואני אופטימיות. מאוד אופטימיות, רק אופטימיות ורק שמחת חיים. זה הדרך בחיים. יפה, יפה. זה משהו שככה סיגעת לעצמך במהלך החיים, או מאז ומעולם היית אופטימית? תראה, שאלה טובה, איך קוראים לך? סליחה. אני הלל, נעים מאוד. איך? הלל, נעים מאוד. הלל, נעים מאוד. אז זה לא סתם שאלה. אני עברתי המון בחיים שלי, דברים מאוד לא קלים, שרק גדלתי וצמחתי מהם. וכשעוברים ככה, באמת המון המון משברים, והמון דברים שלא קלים בכלל, מתחזקים. אז לומדים להעריך כל דבר שיש, אפילו שיש שמיים כחולים ושמש, אז טורפים את החיים האלה וסטרופים על החיים האלה. האמת, אני מאוד מאוד מסכים איתך, ובאמת צריך לקחת את הדברים הקטנים ביותר בעולם. נכון. שהם גם הדברים היפים ביותר, ובטח נכון המרגשים מאוד. ביותר. נכון מאוד, אני אגיד לך שהאושר זה לא בדברים הגדולים, זה בדברים הקטנים, זה ברגעים הקטנים. וצריך לדעת באמת לחיות, תודה. אני גם לא צריכה מיקרופון, באמת יש לי כבר קול בלי מיקרופון. לגמרי, כן. אבל צריך לדעת באמת ליהנות מהחיים, כי החיים זה מתנה וזה נס. וכל רגע שאנחנו פה עומדים, מתפקדים, מחייכים לעולם, זה ניסים. ויש לך איזושהי תחזית ככה קדימה, לאן מדינת ישראל נראה לך תצא בתקופה הקרובה? את יודעת, יש תוכנית ריבונות על הפרק, התמודדות עם קורונה, משבר כלכלי. עדיין אופטימי? עדיין אופטימי זה תמיד. אני לא יודעת בוודאות להגיד לך מה יהיה, אבל אני יודעת להגיד לך שאם אנחנו אופטימיים, אז רק טוב יוצא מזה. בעזרת השם. בעזרת השם. רק בעזרת השם. יפה מאוד. גילה, אנחנו מאוד שמחנו לשוחח איתך. שמחתי להיות פה, תודה רבה לכם. בדרכך לחברה, תמסרי לדש מאיתנו, מערוץ 20. תודה רבה. שיהיה לך יום נפלא ומקסים. וחודש טוב. מלא עם יהלומים. חודש מבורך מדינת ישראל. ארץ ישראל, תודה רבה. ארץ ישראל. כן, יפה מאוד. אז אופטימיות זה ללא ספק משהו שחשוב לנו כאן במדינה שלנו. ובואו נראה באמת, הלוואי שנגיע לימים טובים יותר. ואנחנו כבר רוצים להגיד שלום לאורח הבא, עם מי הכבוד. אם אתה יכול מעט להוריד את המסכה כדי שנוכל לשמוע אותך היטב. כן. כן, אדוני. כן, מה אני יכול לעזור לך? מה אתה יכול לעזור לי? תקשיב. אני, סתם, אני צוחק. מה, איך עובר עליך הימים האחרונים? קודם כל, נעים מאוד למי, מה השם? שלום, שלום עליה. שלום מה? שלום עליה, שלום על ישראל. שלום על ישראל, אמן, אמן, עושה שלום עלינו ועל כל עם ישראל. מה, באמצע מה אנחנו תופסים אותך? אתה באמצע קניות? אני בנסיעה עכשיו. בנסיעה לאן? כן, בנסיעה לשוהם. לשוהם? כן. משפחה? לבית. אתה גר בשוהם. אני גר בשוהם, האמת שאנחנו חשבנו שאתה ירושלמי. ותגיד... אבל אני חי בירושלים הרבה זמן. אתה חי בירושלים הרבה זמן, אז למה דווקא לעבור לשוהם? לא, לא, אני גר שם, אבל אני נמצא פה כל יום. אתה נמצא כאן כל יום. עבודה? עבודה, חברים, ידידים. במה אתה עובד? משרד עורכי דין. אתה עורך דין? לא, אני עכשיו, אני פנסיונר, ואני מבלה בירושלים הרבה. אני אוהב את ירושלים. מה כל כך מושך אותך בעיר הזאת? עיר יפה, עיר מצוינת, עיר שמסמלת את כל עם ישראל. עיר קדושה לעם ישראל, עיר שבנה אותה דוד ושלמה המלך, בנו אותה, והיא לנצח נצחים לעם ישראל. האמת, זה באמת דברים מדויקים ונכונים. אתה אוהב את השינויים שעוברים על העיר הזאת? אתה רואה בניינים גבוהים, תחנות רכבת? העיר מתפתחת, העיר מזכירה היא לנו... היא לא קצת מאבדת אבל מהאותנטיות שלה? תשמע, העיר יש בה חלק חדש ויש בה חלק ישן. החלק הישן הוא יותר
יותר רשמי. החלק חדש הוא לאוכלוסייה שבאה לירושלים, אוכלוסייה שמתעניינת בירושלים, אוכלוסייה שמפתחת את ירושלים, אוכלוסייה שעושה עשייה בירושלים. אנחנו עוד מעט כבר על מיליון תושבים בירושלים. איפה דעתך העיר הזאת תהיה עוד 10 שנים? לדעתי תתפתח בקצב מהיר. פשוט אין ברירה, כי איך אומרים, העם זורם לירושלים. העם אוהב את ירושלים, ואיך שלא יהיה, כמה שאומרים שיש הגירה מירושלים, אז יש גם הגירה לטובת ירושלים. אני רוצה לשאול אותך שלום קצת על המצב הפוליטי במדינת ישראל. אתה מרוצה מהממשלה שקמה? זו ממשלה שזה הרע במיעוטו. למה הרע? לא הייתה לנו ברירה אחרת. אתה לא חושב שדווקא האחדות הזאת, כמו שמציירים אותה, היא משהו חיובי? אין ברירה, אין ברירה. צריך להגיע לפשרות, אין ברירה. כל ממשלה שהיא תחת בנימין נתניהו היא ממשלה טובה לעם ישראל. אבל בעתיד פשוטה, הקרוב בני גנץ אמור להחליף אותו. מסיבה פשוטה. מה נעשה בנימין אז? בנימין נתניהו הוא משכמו ומעלה מעל כולם. אתה מרוצה מהתפקוד שלו? אין ברירה. אם אני מרוצה או לא מרוצה, אני לא אומר שאין חריקות. אבל התוצאה, אבל לפי הממשלה הוא מתחלף. אבל התוצאות החיוביות הן יותר טובות מהתוצאות השליליות. אוקיי, אבל לפי הממשלה הזאת שאתה אומר שירה במיעוטו, הוא אמור להתחלף בעוד כשנה. אלוהים גדול, מה יהיה עוד שנה וחצי? אתה אומר שזה לא בטוח. אני לא יודע, אני לא יודע. ואם בסופו של יום בני גנץ יהיה ראש ממשלת ישראל, אני לא אגיד שאני שולל אותו, אבל לפחות אני... אתה לא חושש מזה. אני לא חושש, כי אני יודע שבנימין נתניהו יהיה בתוך הממשלה הזאת, והוא... כל מה שהוא עושה הוא מצליח. מה הדבר שהוא הכי מצליח בו לדעתך? הוא הרים את ירושלים, הוא הרים את ישראל בעולם. ישראל הפכה להיות מעצמה בינלאומית, מעצמה כלכלית, מעצמה צבאית, מעצמה סייברית, מעצמה חקלאית, והיא על המפה בעולם. יש אנשים לא מעט שטוענים שבאמת ביחד עם אותם הצלחות מדיניות וכלכליות, יש גם כישלונות בטיפול באוכלוסייה חלשה, בפריפריה. תראה, מי שלא עושה, לא טועה. מי לא טועה, מי שלא עושה כלום, הוא לעולם לא יטעה. מה עם הטיפול בטרור מעזה למשל? אתה חושב שהוא גם הצליח שם? אין לנו ניסיון במקור אחר. אבל משהו, הקורונה באה לנו בהפתעה. מה שמצליחים לעשות, זה הטוב ביותר שאפשר. הרי אף אחד לא חזה את זה, אף אחד לא יודע מה זה. ואם הוא עושה, אז הוא עושה בסדר. כל אלה שאומרים שהוא לא עושה בסדר, א', הם לא יודעים מה שהם אומרים, הם שונאים את ביבי מסיבות שונות ומשונות, השנאה עברה מעל הראש שלהם, הם מאבדים שליטה, והם טוענים דברים שהם הזויים. אז ככה שאין להם משקל, לדעתי אין להם משקל בכלל, ובכלל אין להם מקום באופוזיציה, אפילו אין להם מקום. שלום, תודה רבה, שוחחת איתנו, שיהיה לך המשך יום נעים. שיהיה כל טוב ותצליחו. תודה רבה. אז כן, הקולות ברורים, הקולות שלכם, זאת התוכנית שלכם. מי שנמצא כאן באזור התחנה המרכזית בירושלים, מוזמן להגיע ולשוחח איתנו. אנחנו עד השעה 4 מחוץ לתחנת הרכבת יצחק נבון. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, מיד לאחריה אנחנו נהיה כאן ונמשיך איתכם. כל העם, יישארו איתנו. תודה רבה שחזרתם אלינו. אנחנו נמצאים עדיין כאן מחוץ לתחנת הרכבת בירושלים, ואיתנו כבר נמצא אורח הבא, מאיר. צהריים טובים, מה שלומך? צהריים טובים, מה נשמע? איך עוברת התקופה האחרונה עליך, תקופת הקורונה? עליי אישית זה תקופה קשה, בגלל שכרגע אני מבוטל 3 חודשים, חזרתי מחול מהבטחת ספינות, ואני מחפש עבודות, זה קשה, וכרגע מבוטל, והרבה חברים באותו מצב. הרבה חברים שלך אותו מצב, באמת גם הם מובטלים, לא רק אתה. יש הרבה חברים מובטלים שכולם מחפשים הרבה זמן כבר עבודה. בודדים מצליחים למצוא עבודה פה ושם, אבל הרוב לא מצליחים. איזה תחומים ניסיתם? הרוב מנסים אבטחה, מלצרות, כל מיני עבודות כאלה, איפה שהכסף יותר טוב. התחומים הטריוויאליים בעצם של הדור הצעיר, כרגע לא מגייסים עובדים חדשים. זה התחושה. לא מצליחים למצוא עבודות פשוט.
ואיך בכל זאת הם מייצרים איזושהי הכנסה, מתקיימים, ביטוח לאומי? יש כאלה שמקבלים קצת מביטוח לאומי, אבל יש כאלה שלא, הם פשוט פותחים את החסכונות שהיה להם וחיים על זה. ואם יש מישהו צעיר בלי חסכונות ובלי ביטוח לאומי? אז הוא חי על ההורים. לוקח מההורים, או שהוא לוקח הלוואות מחברים. אני הלוויתי להרבה חברים גם כסף. זה מצב בעייתי מאוד. תקופה לא פשוטה בכלל. בכלל לא. ובמהלך התקופה הזאת חשבתם אולי לייצר הכנסות ממקומות אחרים, דברים חדשים, אולי עבודה דרך האינטרנט? תשמע, יש הרבה הצעות בכל מיני מקומות באינטרנט. זה אפשר להכניס שם כסף, אבל בסוף זה גם אתה צריך ללכת לעבודה... לא משהו מסודר שאפשר להישען. כן. כי בסוף אתה צריך עבודה שיהיה לך הכנסות, וגם אם זה באינטרנט זה עבודה מהצד. ובזמן שאין עבודה, מתפנים לדברים אחרים? אולי התנדבות, עזרה בקהילה, דברים כאלה? תשמע, אני אישית לא עשיתי התנדבות או משהו, אבל זה דבר חשוב, בתכלס. אתה אומר זה דבר חשוב? כן. אז אולי אתה עוד תזכה בעתיד. אם הייתי שומע על איזה משהו מעניין שאפשר, אז הייתי עושה את זה. יש לך איזשהו רעיון איך אפשר לסייע לאנשים צעירים שנמצאים במצב שלך? וואלה, זה פשוט להילחם על עבודות. זה פשוט לרוץ ממקום למקום. מה המדינה יכולה אולי לתת יותר, לעזור יותר? וואלה, אני לא חשבתי על זה. בסוף, וואלה, יש הרבה, אתה רואה את זה, אתה יושב בשוק למשל, אתה רואה חנויות נסגרים מול העיניים שלך. אתה מבין את זה? זה לא רק פה, זה בכל הארץ, שהרבה אופציות עבודה נסגרות. זה בעייתי. מאיר, אנחנו נאחל לך בהצלחה. תודה רבה. שתמצא עבודה. ותודה רבה ששוחחת איתנו. תודה רבה, יום טוב. תודה רבה. אז כן, המצב מבחינת תעסוקה במדינה ידוע, הוא לא פשוט. ועל כן אנחנו נמשיך ונשוחח, אני בטוח, גם בהמשך. איתנו כבר נמצא האורח הבא, צהריים טובים למי? צהריים טובים לאלכס. אלכס, מה שלומך? הכל בסדר? ברוך השם. מה מביא אותך לבירתנו ישראל? נסעת ברכבת היום, נסיעה ראשונה מזה זמן רב? לא, האמת היא שעוד לא יצא לי, אבל אני מקווה לנסוע בו בקרוב, אפילו היום. אז איפה אנחנו תופסים אותך? בדרך לאן? בדרך לעבודה. איפה אתה עובד? במרכז הארץ. מרכז הארץ, ספר לנו על המרכז, למי שלא מכיר. כרגע אני עובד דווקא בבני ברק, מול קניון איילון, בחברת מיטב דש. אתה עובד במרכז הארץ מבחינת מיקום גיאוגרפי, חשבתי זה שם של חברה. אתה עובד במיטב דש, חברה לפנסיות, נכון? כן. ביטוחים. ומה אתה מתעסק, מה התפקיד? שם בשירות הלקוחות. בשירות הלקוחות. בתקופה האחרונה, ככה, בתקופת הקורונה, יש יותר טלפונים אליכם אולי לשבור קופות פנסיה וחסכונות? זה מה שאתם מדברים על זה? כן, בהחלט. על מה אנחנו מדברים? על היקפים של כמה? מה, מבחינת הסכומים אתה מדבר? להוציא חסכונות, קרנות פנסיה, שמדובר גם על כנס מאוד גדול. לא בהכרח, זה תלוי אם יש לו אישור שם ממס הכנסה או אין לו אישור. כן, זה עלה משמעותית, אני חייב להגיד. אם אנחנו מנסים ככה באחוזים להבין כמה יותר בתקופת הקורונה? כמה יותר? ב-20-30 אחוזים. 20-30 אחוזים גדילה בבקשות לפתוח את הקרנות חסכונות, פנסיה, השתלמות, כל הדברים האלה מוקדם מהצפוי. כן, בהחלט. בהחלט מדובר על מאמץ גדול, ואצלכם בחברה אתם נערכים לכך באיזשהו אופן מיוחד. אולי אתם מנסים קצת להקל על הלקוחות מבחינת הכנסות בשבירת החסכונות? חשוב להבין, הכנסות וכל זה הם לא קשורים לחברה עצמה. הם קשורים למס הכנסה, זאת אומרת שכמה שהמדינה לוקחת. מבחינת בירוקרטיה, אולי לקצר תהליכים לאנשים שנמצאים במצוקה כלכלית? זה די קצר, זאת אומרת, אם כל האישורים הם תקינים, אז זה הולך די מאוד מאוד מהר, תוך כמה ימים, והכסף עובר לבן אדם. ואיך עליך באופן אישי עברה תקופת הקורונה? אתה המשכת לעבוד? היית בחל"ת? הייתי בחל"ת, תקופה ממושכת, כן, בהחלט. ואני רוצה להגיד לך, זו תקופה של אי-ודאות. אני חושב שעכשיו אנחנו חיים באי-ודאות מכל הבחינות. אתה בעל משפחה? לא, עזוב, נושא הבא. כן. אז הצלחת להתקיים. פחות או יותר, כן. בקושי, כנראה, כמו הרבה מאזרחים. כמו הרבה אנשים, כן, בהחלט. והיום, כשיצאת מחל"ת, חזרת לאותו היקף עבודה, לאותה משרה, או שניסו לצמצם? בינתיים זה פחות או יותר אותו משרה, נראה מה ימים יגידו. זאת אומרת שלפחות חזרת למקום שלך ולא פגעו במשרה שלך, נכון? נכון לעכשיו כן, אבל שוב, זה משהו שבעוד מאוד מבחינת אי-ודאות, זה לא...
אתה בא היום ואתה בכלל לא בטוח שאתה בא לשם מחר. לגמרי, יפה. ואתה מרגיש שהמדינה נתנה לך את הסיוע הנדרש באותה תקופה שלא הייתה לך עבודה? זה קשה מאוד לומר, בגלל ששוב, תלוי, הרי כל דבר הוא בא בהשוואה בימינו אנו. ואתה נגיד מסתכל על, לא יודע, מודל של רוסיה או ניו זילנד, שזה אני יודע, שתי הקצוות בעיניי. ניו זילנד ו... זאת מדינה שהתמודדה יפה מאוד עם... בדיוק, ורוסיה טוענים שהיא לא התמודדה בכלל, או בכלל לא ניסה להתמודד. ואתה אומר, וואלה, אנחנו היא שם באמצע, האם יכול להיות יותר קרובים לניו זילנד? אין לי מספיק כלים להגיד את זה אם כן או לא, ייתכן שכן. יכול להיות מלא. עוד קצת אורך רוח, זה הדעה האישית שלי, והכנו באמת למגר את המגפה ממדינת ישראל. רק נגיד לצופים שלנו שניו זילנד במשך שבעה שבועות סגרה את הגבולות, נכון, הרמטית, נכון, והטילה סגר, והיום אין שם אפילו נדבק אחד, נכון, נכון, אפשר לדעתי ללמוד ממנו בצורה חיובית, כי במצב כזה באמת אפשר לשחרר את המשק ללא כל הגבלה ולחזור לעצימות הגבוהה ביותר. בהחלט, בהחלט. אני מדבר גם מבחינה כלכלית. ניו זילנד הביא, עד כמה שאני הבנתי, את הסל הכלכלי הרחב ביותר שרק אפשר להביא. מצד שני, אנחנו גם רחוקים מרוסיה, שבכלל, עד כמה שאני יודע, יש לקרוא משפחה שם בכלל לא דאגה... המצב סך הכל טוב. סביר. סביר. אנחנו נמצאים במקום סביר לפי אלכס, לפי הלל, מצב טוב. אפילו טוב פלוס, צריך להעריך את זה. בוא לא נשכח שבסופו של יום מספר הנפטרים במדינת ישראל היה יחסית, כמובן שכל נפטר הוא עולם ומלואו, אבל יחסית היה פרופורציונלי, ולא הגענו למקומות שמדינות מפותחות מאיתנו הגיעו. אלכס, אנחנו רוצים להגיד לך תודה רבה. תודה רבה, הלל. שיהיה לך המשך יום נעים. גם לך, תודה. הפסקת פרסומות קצרה, ואנחנו מיד נחזור אליכם ממש כאן. כל העם בירושלים, מחוץ לתחנת הרכבת, נשארו עמנו. כל העם, תודה רבה שחזרתם אלינו, אנחנו עדיין כאן בירושלים. משמיעים את הקול שלכם, התוכנית שלכם, ואיתנו כבר נמצא האורח הבא. צהריים טובים לעמוס. צהריים מעולים. בוא, ספר לנו, אנחנו ככה הבנו שאתה שחקן. בוא נגיד שחקן, ניצב, מטעם סוכנות רוברטו, מופיע בפרסומות, הופעתי במספר סדרות. סוכנות בהחלט מוכרת וידועה. לאחרונה תקופה לא פשוטה לאמנים. לאחרונה אני, אצלי, אני מדבר על עצמי, רק על עצמי לספר, ידעתי שמזה כחצי שנה שאין עבודה. חצי שנה? כחצי שנה, אכן כך, כחצי שנה. לא פשוט בכלל. לגמרי לא פשוט. ואיפה המדינה באה לידי ביטוי בסיוע לאמנים? לאמיתו של דבר, להעביר ביקורת זה דבר מאוד קל, ולפני שמעביר ביקורת אני שוקל תאומות הדברים, אבל אני חושב שדברים מתבצעים פה כלאחר יד. אין מתווה רציני, אין חשיבה מעמיקה, הכל כטיוח, סתימת חורים. ודיבורים יותר מה שמעשים. יש דוגמאות ספציפיות לאותו טיוח וסתימת חורים שאתה אומר? כן, אני יכול להגיד לאו דווקא בתחום שאני עוסק בו. הרי באים בציבור בתרוניות וטענות שההדבקה היא באי ציות להוראות. ראה מה קורה בתחבורה ציבורית, שזה מקור ראשון להדבקה. מה נעשה ברכבת, מה נעשה באוטובוסים, כן? זה ממש עזוי ואירוני להגדיר את זה כך. אין אכיפה בעצם. מה? ואין משמעת, נכון, ואין אכיפה, שילוב. אין משמעת ואין אכיפה, וזה לשלוף מהשרבול, לא יודעת. ויש נקודה עוד מאוד כואבת שאני יודע, אני מכיר חיילים בצבא, היו להם מסעות בתחילת הקורונה וביטלו את זה. ומה הטענה של משרד הביטחון שאין תקציב? הרי זה הזוי, לאן הגענו? לחיילים שלא תהיה הסעה, הרי הם נוסעים מרחקים ארוכים, מסכנים את עצמם, הם חשופים, ואיזה פרטאץ', לא נותנים את דעתו, ואין פה יד מכוונת בקורונה, אין... כל גוף מושך למקום אחר, וזה עניין של מאבקי כוח פה, והכל על חשבון הציבור. אני לא אומר שהציבור לא אשם, הציבור לא ממושמע, אבל יחד עם זאת, הממשלה מפנה הזמן מהסכימה לציבור, והיא לא נותנת פתרונות. אנחנו נעשה סדר בטענות שלך, נגעת כאן בשלוש נקודות. כן. אחת, הציבור לא ממושמע. לא ממושמע. שניים, אין אכיפה. ושלוש, בגלל פוליטיקה ומאבקי כוח, כל אחד מושך לכיוון שלו. נכון, אין מדיניות. לכן, הקורונה עדיין איתנו, נכון? כן, כן. אז רגע, אז יש לי שאלה אליך. המומחים ובכירים במערכת הבריאות טוענים שההתמודדות עם הגל הראשון הייתה טובה,
אבל משהו עכשיו התקלקל, אתה מסכים איתם? תראה, כל אחד נעשה לי מומחה, האמת היא שהנגיף עצמו זה דבר עלום עבורנו, וכל אחד אומר אמירה, ודעתי שלי, כן, יש לי קצת נגיעה ברפואה או דבר כזה, כן? אני חושב שהשחרור היה יותר מדי מהר. זה עניין פוליטיק ששחררו פה דברים יותר מדי מהר. לאט לאט. אבל דווקא האמנים לחצו לשחרר מהר. אני לא נוגע בו, אני מדבר באופן כללי, כן? שכן, שלחצו לשחרר גוף זה או אחר, והממשלה לנגד עיניה היום זה ההיבט הכלכלי, ובבריאות אני רואה שום דבר, זה רק לתן הנחיות בציבור, והם לא מציעים פתרונות. ואתה חושב שראש הממשלה מנהל את המערכה כמו שצריך? ראש הממשלה בהתחלה ניהל כמו שצריך, הוא טעות בענייניו שלו, ואני לא רואה אותו כל כך שהוא בעניינים. ואם אנחנו ככה יכולים לשאול את דעתך, כן. אמרת טרוד בעניינים שלו, אנחנו מדברים כנראה על הסוגיה המשפטית, אתה חושב שהיא מנוהלת בהגינות עד כה? זה דבר מאוד עדין, אני... אפילו אם יש לי דעה, אני לא אביע אותה, כי זה נושא מאוד כבד משקל. זאת אומרת, צריך להיזהר. צריך מאוד להיזהר במילים, תראה, הוא עדיין בחזקת חף מפשע, אבל יש דברים שאני מושך למקום אחר. עכשיו הוא נזכר שלקחו ממנו מיסים והוא רוצה לעשות רגסה של 11 שנה, זה דבר הזוי, שישלמו לו מיסים על הווילה בקיסריה, על הרכב. בוא אני אגיד לסיכום, אני לא בא ושופט אותו, ביבי היה והוא ניבד. אגב, לגבי המיסים הוא טוען שכל ראש ממשלה אחר קיבל את זה. הוא טוען הרבה דברים, הוא טוען הרבה דברים שלא נכונים, תראה, בכוח דיבור. מה לגבי הבקשות של בנימין גנץ, ראש הממשלה החליפי? בוא נפרוט את זה לפרוטות. שמבקש שערה של רכבים ועוד כל מיני דיווחים, להשוות בעצם תנאים של ראש הממשלה בפועל? תראה, ששמעתי את זה, זה היה עזוי. שאלו אותו לגבי כלי הרכב, אז בהתחלה הוא מילא פיו מים. לאחר מכן הוא נתן תשובה הזויה, הוא אומר, זה הסכם קואליציוני. מה זה הסכם קואליציוני? מדובר פה על יהודה ושומרון, על ביטחון המדינה. מדובר בכלי רכב שאפשר לוותר על זה. אפשר קצת צניעות, אתה אומר. מה? הרבה צניעות, לא קצת צניעות. משהו קצת התמוסס ממרוצת השנים. נכון, תראה, זה ממשלה מנופחת, ממשלה מנופחת, שתקציבים שם, כן, הפיזור הכספים שם זה ממש שערוריה, ואני לא רואה שרואים את טובת הציבור, לא רואים את טובת הציבור. עמוס, אנחנו רוצים להגיד לך תודה רבה, שוחחת איתנו. הרבה תודה לכם, ואני אומר דברים בכאב, דברים בכאב, ובוא נאמין, בוא שתהיה איזה תקווה משהו, אבל נכון לעכשיו, אני חוזר בשנית, שאין יד מכוונת פה, כל אחד מושך לכיוון אחר, וזה מאבקי כוח פה על חשבון הציבור. תודה רבה, שוחחת איתנו. הרבה תודה, ושיהיה לכם יום קסום. תודה רבה. היית מעולה, שואל אם היה בסדר. אז באמת אנחנו כאן שומעים דברים שבאים מכאב לא פשוט, ועכשיו יש לנו כאן שני אורחים, אז אני אעמוד לכבודם. צהריים טובים, אנחנו אומרים למי? קוסאי? קוסאי. קוסאי ו? מוחמד. קוסאי ומוחמד, מאיפה אתם מגיעים אלינו? מאבו גוש. מאבו גוש, שניכם אחים, חברים? חברים. בוא נעביר את זה אליו ואני אראה לך. זה חברים, כמו משפחה אבו גוש, יוצאים כולם ביחד וזה. יפה. ועכשיו כרגע אתם בדרך לעבודה? כן, בגלל שסיימנו בצוות. כרגע עכשיו? עכשיו לא לעבודה, רוצים להסתובב קצת בעיר. מטיילים, נהנים. אבל עבודה עוד, יש עבודה. איך האווירה כרגע בכפר, באבו גוש? חזרתם כבר לעניינים אחרי משבר הקורונה? כן, יורד, אנחנו עוד עוברים, כאילו, זה לא כזה מלחיץ, כמו שהיה פעם ראשונה ששמענו על זה, אבל זה משתפר כל יום יותר מהשני, אתה מבין? ובני כמה אתם? 18. אתם 18, ושירות צבאי זה משהו שהוא על הפרק? וואלה, לא, אחי, לא מתאים לנו שירות צבאי. שירות לאומי אולי? גם לא. מה בעצם, מה עכשיו, מה אתם הולכים לעשות כרגע? להמשיך לימודים? לא, אבל ממשיכים כאילו לעבוד. רוצים לעבוד, לבנות עסקים, להתחיל. זה כפר אבו גוש, מי שמכיר, זה כפר שהוא מספק לך את הכל, אתה יכול להגיד. גם בית ספר, אחרי שאתה יוצא מהבית ספר, אתה יכול. זה כמו, זה 10,000 בן אדם, משפחה אחת. אז זה גם עוזר לך גם בעבודה, אתה יכול לראות שיש וואלה, יש לך הרבה קשרים, שיש להם עסקים, אתה יכול לעבוד איתם, אתה יכול לסדר איתם משל. ואם בכל זאת אני ככה ארצה לשאול אתכם, כי אני מכיר שבאבו גוש יש כאלה שהתגייסו למשטרה וצבא. למה אפילו שירות לאומי בעיניכם הוא לא אופציה? נדבר אותו.
להגיד לו? שמע, לתת למדינה זה דבר חשוב, אבל תמיד נותנים למדינה כשהמדינה נותנת לנו, אז כאילו, אם אנחנו רוצים לתת למדינה, אז שהיא תיתן בחזרה. אבל כשהמדינה לא נותנת טוב, והיא לא נותנת, אני לא מרגיש שהיא נותנת לי, כמו כל האזרחים האחרים, אני יכול לתת לה בכיף, בשמחה, מכל הלב. אבל כל עוד אני מרגיש שאני לא, היא עוד לא נותנת לי טוב, היא כל הזמן נופלת עליי בדוחות וכל הדברים האלה, והיא עוד עוזרת לי. אתה רגע טענת שבכפר שלך, באבו גוש, יש הכל. זה מקום שנותן את כלל השירותים. בסופו של דבר, אבו גוש זה חלק ממדינת ישראל, זה יישוב במדינת ישראל. אולי המדינה כן נותנת לך? אם המדינה כן נותנת לי, ספציפי, לא. נותנת לה הכפר, אני לא חושב גם. אתה תושב הכפר. נכון, אני מה שאמרת לך שאבו גוש מספקת, לא המדינה מספקת לאבו גוש, זה מה שאמרתי, שאבו גוש מספקת לאנשים לעבוד. כאילו, אזרחים של אבו גוש עצמם, אבל מי שסולל כבישים ותשתיות ובתי ספר, זאת המדינה. אז אולי בכל זאת המדינה כן נותנת לך, לפחות כמו שהיא נותנת לי, אבל לצערי אתה בוחר שלא לתרום לה? אולי אולי כן, אתה צודק. מה רבה, נגיד, להתנדב במדה? הרבה מאוד ערבים ישראלים מתנדבים במדה. אולי זה רעיון? זה נכון. זה לא עניין של ערבי או יהודי. זה עניין אישית שתיתן, אני אתן, אני מחזיר. אני לא מסתכל על הדבישים. אני מדבר על הצלת חיים. בסופו של דבר שאתה מתקשר חס וחלילה ל-101. נכון. האמבולנס מגיע לאבו גוש. אוקיי. ויכול להיות שבתוך האמבולנס אחד יהודי, אחד ערבי, אחד נוצרי, וכולם יטפלו בך. אז למה שלא תיקח חלק במאמץ הזה? אולי חי יש איזו תשובה? וואלה, אני לא יודע, אני נהיו. למה לא ללכת לצבא? לא לצבא, אני אומר שירות לאומי במדה. למה לא לתת שירות בכלל? כן. שירות זה כמו הצלת חיים. איך שאני עובד לדוד שלי ואני לא מקבל כסף, אני עוזר לכל מיני אנשים במשפחה שלי ואני לא מקבל כסף, זה בדיוק ככה, אתה מתכוון לעזור למדינה בלי לקבל כסף. חס וחלילה. אחי, לדוד שלי, אני רבתי איתו לפני שאני בא, אני לא מדבר על עזרה כספית, אני מדבר, אנחנו חיים במדינה שיש שירות חובה בה. נתנו 3 שנים. למשפחה שלי אני לא נותן שירות. לעצמי, אני רק לעצמי. זאת אומרת, אני אדם שדואג לעצמו, לא אכפת לי מהאחר. כן, לא, כשנותנים לי אני מחזיר, אישית. אז המדינה נותנת לך תשתיות ודאגה לך להגיע לגיל 18 עם חינוך, השכלה, עכשיו אתה פה מטייל. נכון, וואלה, מה שאני זוכר זה, אבל אתה לא רוצה להחזיר. נכון, וואלה, נכון. על הכיפה. לא, אבל מה שאני זוכר, אחי, שאני טיפלתי עם עצמי. אני שמח שאמרת את הדברים כמו שהם, בצורה מדויקת. קיבלתי, אבל אני לא רוצה להחזיר. אני שקוף איתך, אני גידלתי את עצמי. הפכתי, כאילו אני בניתי את עצמי לבד, בלי שום עזרה של המדינה. דווקא המדינה ניסתה לעכב אותי אולי, אני יכול להגיד לך. הבית ספר, אתה בנית אותו? לא, בניתי את עצמי, לא את הבית ספר. את הבית ספר הוא, הלכתי לבית ספר. יש לך בגרות מלאה? כן, שלם. בית ספר משרד החינוך או פרטי? לא, משרד החינוך. של אבו גוש, של כל אבו גוש. של המדינה? כן. הביאו לך השכלה, ברוך השם, אנחנו גם מקווים. כן. שאולי הדעה שלך מעט תשתנה בסופו של דבר, אתה יודע. Okay. אפשר לתרום כל אחד לפי יכולתו, בין אם שירות צבאי, בין אם שירות לאומי ואזרחי. המדינה הזאת היא בסופו של דבר של כולנו, כולנו אזרחים וכולנו צריכים לקחת חלק מהמאמץ. תודה רבה ששוחחתם איתנו, שיהיה לכם המשך יום נעים. תודה. אני יכול להגיד משהו רק. בשמחה. אני רוצה למסור דש לאמא ולאבא. לאמא ולאבא. ולחברה שלי שם, היא צופה בי עכשיו. יפה מאוד. למסור להם דש וגיד להם תודה. תודה רבה ששוחחת איתנו. אז באמת אנחנו כאן שומעים דברים מעניינים. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה. מיד לאחריה אנחנו נהיה כאן עם החלק האחרון של כל העם. יישארו עמנו. כל העם, תודה רבה שחזרתם אלינו. אנחנו עדיין כאן, בסמוך לתחנת הרכבת בירושלים. היום, להזכירכם, נפתח מסלולי הרכבות החדשות. ואנחנו כאן כבר עם האורח הבא שלנו. צהריים טובים למי? נתנאל. נתנאל, מה שלומך? הכל בסדר? אנחנו רואים אותך פה עם ויולה, נכון? כמה זמן אתה כבר מנגן? קרוב ל-12 שנים. וואו, יפה. זאת אומרת, מי בערך גיל 7, 8? משהו כזה, כן. יפה מאוד, מרשים מאוד. ומה אתה הכי אוהב לנגן? מוזיקה קלאסית. מוזיקה קלאסית, בעיקר. כן. זאת אומרת, סמיר שוקרי, רונה שלי, רונה פחות. פחות, גם לא נשמע טוב על זה. נשמע, אוקיי, יפה. אז החכמתי. ומה ככה מעניין אותך בסדר היום במדינת ישראל, שזה נושא שתרצה ככה לדבר איתנו עליו? מעניין אותי הרבה דברים. מה אתה חושב על החלת הריבונות שצפויה לקרות בקרוב? אני חושב שהמנהיגים שלנו צריכים לקבל החלטה אם לעשות את זה בצורה חכמה
ומבלי לשים לב למה שאומרות מדינות אחרות ולחשוב קודם כל על ההיבט הביטחוני שלנו, או שלעשות את זה כמו שכולם מצפים מאיתנו ולצאת שפנים קצת. אוקיי, זאת אומרת לצאת שפנים, מה כוונתך? מה זאת אומרת? כוונתי לזה שאם אנחנו נעשה את הסיפוח בצורה ש... תוכנית טראמפ לדוגמה, אז אנחנו נשאיר הרבה מאוד ישראלים שיתקעו באמצע אזורים שהם מבודדים, כן, זה מסוכן למדינה. זאת אומרת, סכנה, ובעצם אם גם יכריזו על מדינה ערבית שתקום בין הים לירדן... כמובן, זה... מגדיל את הסיכון. זו סכנה הכי גדולה, כן. למה אבל? יש אנשים שטוענים שזה הפתרון בסופו של יום, צריך לתת לערבי מדינה. ניסינו את זה כל כך הרבה פעמים כבר בעזה ובכל מיני ויתורים שם בצפון השומרון וזה, וזה לא הצליח עד עכשיו, אז למה שזה יצליח שוב? זאת אומרת, אנחנו לומדים מלקחי העבר. אבל הפעם האמריקאים אומרים, אנחנו ערבים להצלחת התוכנית. כן, ויש לנו ערבות לזה שטראמפ יישאר. אתה אומר, פה קבור הכלב. פה קבור הכלב. בהישארותו של טראמפ, בחירות עוד מעט, יחליף אותו איזה ג'ו ביידן, ואנחנו בבעיה. מסוכן מאוד. אז מה לדעתך בעצם צריך, איך צריך לנהוג? מה נכון לעשות? איך צריך לנהוג? צריך להראות אחריות. אם עכשיו ראש הממשלה שומע אותנו. אם ראש הממשלה עכשיו שומע אותנו, צריך להראות אחריות, כמו שבגין עשה וכמו שבן גוריון עשו. שחיזו על ירושלים ועל הגולן וזה. הגיע הזמן. אז אתה אומר, לא לחשוב, לא להסתכל אחורה. למה? דווקא להסתכל אחורה. דווקא בגלל להסתכל אחורה. להסתכל ללקחי העבר. כן. כמו שבגין, ביום אחד החיל ריבונות על רמת הגולן. זה מה שצריך לעשות. זה לא ביום אחד, זה צריך לעשות את זה בצורה הדרגתית וחכמה, אבל כן. אבל עכשיו אני שואל אותך שאלה. אם בסופו של דבר אנחנו נחיל ריבונות על כלל השטח של יהודה ושומרון, אוקיי? מה לגבי אותם אזרחים ערבים, לא אזרחי הרשות הפלסטינית, שגרים שם? איך נכון להתייחס אליהם? מצא אליהם פתרון כנראה, כאילו, יחשבו לאזרח אותם למדינת ישראל? חלקם כנראה יתאזרחו. אלה שמקושרים איכשהו לטרור, צריך לגרש אותם. אין להם מה לעשות במדינה הזאת. והאמת שיש הרבה תוכניות, שווה אולי להציץ אולי אפילו בתוכנית של משה פייגלין לעשות איזה אמירויות אפילו, להשאיר להם איזה שהם סמכויות רשויות מקומיות וזה שיסגשגו, שיפרחו, באמת שיפרחו, כי חבל שכולם יסבלו, גם להם מגיע חיים טובים, זה לא סתם. בהחלט מעניין. אז לסיום ככה, מה אנחנו יכולים לאחל לך מבחינה מוזיקלית? יש לך איזשהו הרכב שאתה מנגן? כן, יש לי רביעה. יפה, רביעת כלי מיתר? רביעת כלי קשת, כן. יפה מאוד. אז אנחנו נאחל לכם המון המון בהצלחה. תודה רבה. ותודה רבה ששוחחת איתנו. תודה, שמחתי לדבר. תודה רבה. אז אנחנו באמת כאן נמצאים עם האורחת הבאה שלנו, שכבר נכנסת אלינו כאן אל השולחן, אל העמדה שפתחנו כאן מחוץ לתחנת הרכבת בירושלים, ואנחנו אומרים צהריים טובים למי? תליה. תליה, מה שלומך? הכל בסדר? הכל בסדר, ברוך השם. אנחנו הבנתי שאנחנו מעכבים אותך לאוטובוס, ככה סימנו לי מהר מהר להכניס אותך. נכון. בדרכך לאן? בדרכי למגדל עוז, בגוש עציון. בדרכך למגדל עוז, בגוש עציון. כן. ריבונות זה משהו שעל הפרק שם ביישוב? אני לא רוצה לדבר בשם כלל הציבור שם. אבל בשם תליה, אם את מדברת? שאלה גדולה, נראה לי לענות עליה זה דבר שקטונתי מלעשות אותו, באמת. גדולים, טובים ורבים ממני מתחבטים עם השאלה והנושא הזה כרגע. אז אני רק מקווה שבאמת נצליח בתוך התהליך הזה לשמור על אנושיות ועל אהבת אדם. חשוב מאוד. כן. את תושבת מגדל עוז כבר כמה שנים? אני לא תושבת מגדל עוז. אז את הולכת לבקר שם. אני הולכת ללמוד שם, אני לומדת במדרשה. יפה, איזה מדרשה? מגדל עוז. ככה קוראים למדרשה? ככה קוראים למדרשה. מדרשה של בנות? כן. ומאיפה את בארץ? אני ממודיעין. יפה, ממודיעין. את במדרשה, אבל זה כן משהו שהוא על סדר היום? ריבונות, כן או לא? אני חושבת שכן, כאילו, חלק מההווי של המקום שם זה באמת להיות מעורבות במה שקורה סביבנו. שזה חלק ממש קריטי, לא להיות מנותקים, לפתח דעות, לפתח כיוונים. נראה לי זה חשוב, אבל שלא כל אחד יגיע עם עצמו למסקנה ויחליט שזה מה שנכון, אלא באמת שהדברים יהיו בהתהוות ועם המון המון ענווה. יפה מאוד. כן. אני דווקא שמעתי שלפני מספר ימים היה איזשהו ניסיון פיגוע מחוץ למגדל עוז. חבלים ערבים זרקו בקבוקי תבערה, זה משהו שאתם הרים לו ביישוב, או אפילו אצלכם, ממש באזור שזה קורה, זה כבר הדברים האלה עוברים מתחת לרדאר. זאת שאלה ממש טובה. נראה לי שיש לה שני חלקים. מצד אחד זה כן דברים שמשפיעים באיזשהו מקום, זה כן בתודעה שלנו כשאנחנו נמצאות, אבל אנחנו לא מרגישים שאנחנו חיות באיזשהו פחד. אנחנו באמת יודעות שיש אנשים ששומרים עלינו, והם עושים עבודה מדהימה, ואנחנו מודות להם על זה כל יום. כן.
ויש איזשהו שיח איך להתגונן טוב יותר מבחינת אותם פיגועים שלצערנו לא פוסקים באזורים שלכם? אני חושבת שמי שגר באזורים שהם באמת מורכבים מבחינה ביטחונית יודע איך לתפקד ואיך לתפעל סיטואציות ומה הוא צריך לעשות כדי לשמור על עצמו ועל המשפחה שלו בצורה הכי טובה. אז אנחנו עושות את זה מהרבה בחינות, ושוב, כמו שאמרתי, באמת יש אנשים מדהימים ששומרים אלינו ועושים עבודה נהדרת. איך עברה עליכם ככה בקצרה תקופת הקורונה במדרשה? היה מעניין. לא היינו במדרשה בערך חודשיים, היינו בבית כמו כולם, ועכשיו חזרנו במתכונת של, קוראים לזה קפסולות, זה קצת משעשע, אבל מחלקים לקבוצות וכל היום עם הקבוצה שלך, ואת פחות או יותר לא נפגשת עם אנשים מקבוצות אחרות, כדי באמת לבודד מקרים אם הם יהיו. אבל טוב לחזור וטוב להיות, וכיף שמדינת ישראל חזרה לתפקד, לגמרי. חזרה לחיים. כיף גם לראות שאת מחייכת ואופטימית, אנחנו כן. חושבים שזו תכונה מעולה. טליה, תודה רבה. תודה אנחנו לך. אנחנו לא נעכב אותך בדרכך לאוטובוס, תודה רבה, שוחחת איתנו. יום טוב. שיהיה לך יום נפלא ומקסים. אז אנחנו עכשיו כאן באמת... אחרי ששמענו הרבה מאזרחי ישראל פה בסמוך לתחנת הרכבת, ביומה הראשון שהרכבת חזרה לפעול, אנחנו נפרדים מכם ואנחנו נהיה איתכם גם מחר בשעה 3, כל העם, פעם ביד מפתיע, אנחנו נהיה בתל אביב בעזרת השם. תודה רבה שהייתם איתנו. עד כאן, כל העם.